במהלך המפגש עצמו, אז אנחנו גם מקליטים אותו, הזמנו בעצם אתכם כמנהלי ומנהלות מחלקות הנוער, השותפים הטבעיים שלנו, וככל שיש לכם שאלות, אז בבקשה תעלו אותם בצ'אט תוך כדי, מירב אוספת אותם, ואנחנו מדי פעם נעשה עצירות לתת מענה. אני מציע שתשימו לנגד עיניכם את הקול קורא עצמו, שיהיה לכם, כי לפעמים בטח נתכתב איתו, אנחנו נציג הרבה ממנו בתוך המצגת, אבל כדאי שיהיה. וזהו, אנחנו מבטיחים שא' נעמוד במסגרת הזמנים, וב' ננסה לתת מענה לכל שאלה שאפשר. אם לא, אנחנו חלק מהדברים נדבר עם אורלי, עם גור, עם משרד החינוך, וננסה לפתור את זה. זהו, שימו ככה על מיוט תוך כדי ונרוץ קדימה, באמת יש פה חבורה מופלאה. אני כן רוצה רגע להגיד פתיחה. א', אנחנו מאוד מאוד מעריכים, גאים ושמחים בתצורה שגם הקול קורא יצא, בעיקר שהיא שמה את מחלקת הנוער כשותפה טבעית של ארגוני הנוער, ואנחנו מאמינים בזה עמוקות. אתם תראו את זה גם בהמשך הדרך מבחינתנו. אני משתף מצגת, תעדכנו אותי רק שאתם רואים אותה כמו שצריך. תראה, רואים. רואים? זהו, כן. במופע היפה שלה, לא בחצי, נכון? סבבה. אז אנחנו בעצם נחשוף ונסביר על הקול קורא לבינוי. אמרנו על המצגת, הצוות סליחה רגע, שנמצא כאן, לא, כן? לא רואים פשוט המצגת עד הסוף, יש איזה פס כחול עליה או משהו, אני לא יודע אם לכולם. לא, הפס הוא בסדר, הוא חלק מהשפה אוקיי. הגרפית. בסדר? אין שם לא, עוד... לא, בסדר? יש ריבוע אפור שמסתיר חצי לא, מהמצגת. שלומי, אנחנו לא הבנתי, רואים הבנתי. את ההצגה. הבנתי. האם הוא נעלם הפס הזה עכשיו? כן. עכשיו כן. נעלם? סבבה. תודה על ההערה, זה הפס של הזום, אז תודה רבה. אז בעצם אנחנו עוד מעט נעסוק בקול קורא לבינוי של בתי ארגוני הנוער על פי פרוגרמה שנקראת מבנה נוער קטן 51066, זו הפרוגרמה, אנחנו גם נשלח לכם אם תרצו אותה. זה קול קורא שיוצא בעצם באמצעות משאבים שגייסנו מהקרן לאזרחי ישראל, משם מגיע הכסף, 16 מיליון שקלים, ביחד עם מינהל פיתוח, מינהל חברה ונוער ומשרד החינוך. בסדר? שימו על מיוט בבקשה. עופרה מיוט. מירב, פשוט אם תוכלי לסייע לי, אולי תשימי על מיוט, את יודעת, וזה יעזור. מה מטרת המפגש? אחד זה לנסות ולחבר אתכם למודל שמתחבר לקול קורא הזה, שנקרא מודל בתי ארגוני הנוער שפיתחנו בשנה האחרונה. שתיים זה להסביר, הסבר מפורט על הקול קורא, קצת לגעת בכל מיני דברים, בטח רובכם קראתם אותו, אבל אולי נעמיק בו, ומכאן לצאת ולחשוב אולי על חיבורים, שיתופי פעולה, שאלות, לתת לכם תשובות על דברים. רגע, אני אגיד בקצרה עלינו כמועצת ארגוני הנוער, אנחנו במבט הכללי שלנו על אתגרי מאקרו מנסים להתמודד עם עולם הפערים החברתיים, עם הקיטוב בחברה הישראלית, ומשהו שמאוד מאוד חשוב זה הגידול המתמיד, שזה אנחנו מדינת ילדים ויש מלא ילדים בישראל, ולכן צריך כל הזמן לגדול ולהתרחב ולתת להם מענה. זה בגדול. אתגרי המיקרו שלנו מאוד נוגעים לנושא, והם בעיניי מתחברים אלינו ואליכם. א', שאנחנו צריכים להתמודד כולנו עם לגייס חניכים, להביא חניכים לפעילויות המעולות שלנו. ב', אנחנו צריכים מדריכים ומדריכות מעולות שיגיעו ויובילו את הפעילות הזאת. ושלוש, המשאבים שלנו מוגבלים. אגב, לאו דווקא בהכרח הכסף, משאבי הזמן שלנו, משאבי הניהול שלנו, הם מאוד מאוד מאותגרים. ולכן גם המודל שנציג, ובעינינו גם הקול קורא הזה, אמורים להתמודד גם עם בעיית גיוס החניכים, גיוס המדריכים והמשאבים המוגבלים שלנו. כמועצת ארגוני הנוער, החזון שלנו, לדעתי מתכתב כמעט עם כל רשות פה, הוא לכל ילד, ילדה, נער ונערה בישראל תהיה הזדמנות שווה, שיקחו חלק בפעילות פנאי מאורגן, איכותית. אנחנו רוצים שיהיו בארגוני הנוער, אבל גם יהיו בתנועות הנוער, יהיו באגפי ספורט, יהיה להם פנאי מאורגן איכותי, זה מעולה בתור התחלה. כמובן שהיינו רוצים שהם גם יהיו מעורבים ויהיו אכפתיים ויקחו חלק בעיצוב החברה הישראלית, זה חלק מהמטרות שלנו. הייעוד שלנו כמועצה, כארגון גג, הוא לאפשר לארגונים להתרחב, ולכן עשינו הרבה עבודה, גם בין השאר להקצות משאבים לפעילות של ארגוני הנוער, לצד הקולות קוראים שאתם מכירים כבר כמה שנים, שהם חשובים וטובים לבינוי סניפים של תנועות הנוער. אני אגיד, השותפים הטבעיים שלנו ביום יום שאיתם אנחנו עובדים, זה מרכז שלטון מקומי, זה מרכז שלטון אזורי, האיגוד הארצי, מנהלי אגפי חינוך. אני רוצה כאן להגיד גם
תודה למאור שהפיץ את זה דרככם, הוא שותף שלנו, הוא יושב איתנו, ולמזכירות בכלל, יש פה את יוסי שעושה איתנו דרך ארוכה. שימו על מיוט בבקשה. מירב, את יכולה לשים על מיוט מי שזה? מירב. מירב? כולם על מיוט. לא יכול להיות, מישהו לא על מיוט. אוקיי. אז אני אומר, הם השותפים הטבעיים שלנו, ובמובן הזה אני רגע הזדמנות להגיד תודה למאור שצועד איתנו בכל הדרך, וכמובן הדר, לירון והחבורה מהאיגוד מנהלי אגפי החינוך. המועצה עושה כמה דברים, 3 דברים מרכזיים. אנחנו עוסקים בקשרי ממשל, כמו להוביל משאבים עבור פעילות חינוך בלתי פורמלי, אנחנו עושים פרויקטים חינוכיים ואנחנו עוסקים בהכשרות מקצועיות, שהערכי ליבה שלנו הוא שותפות מקצועיות, אדם במרכז. מי זה האספה של המועצה? יש 22 ארגוני נוער שהם אספת המועצה. אנחנו נותנים מענה לכל ארגוני הנוער. אבל זה 22 ארגוני הנוער שהם בעצם אספת המועצה, אתם מכירים הרבה מהם, קדימה ולתת והשומר החדש ואחריי ואות הנוער וצבאות השם ונועם וארגון חב"ד וחוגי סיירות ופרחי הדגל והצופים הקתולים וחינוך לפסגות ואיגי ותפוח ועוז ועתידנה וקו הזינוק, יחדיו, צופי השלום, מעשה מד"א וחב"ד לנוער. כל אלו ארגונים שהם יושבים באספת המועצה, רובם ארגוני נוער מוכרים, יש כאלו שלא. לעניין הקול קורא הזה, אלו 18 ארגוני הנוער שרלוונטיים אליכם מבחינת הניקוד, תכף נדבר על זה. הארגונים האלו הם ארגונים שמוכרים על ידי משרד החינוך. סליחה רגע, והם ארגונים... סליחה, אתה תשלח את הארגונים האלה כדי שנראה שאנחנו על זה? כן, ואני גם אגיד שבקול קורא, בדף האחרון, נספח ג', יש רשימה של כל הארגונים. בסדר? תודה. בבקשה. עופרה, מה שלומך? עכשיו אני רואה שזה את. מה קורה באילת? אילת כמו אילת. יאללה, מעולה, אני חלום. רק רוצה להבין שהבנתי נכון, המשמעות תנו לי עוד דקה להתקדם, אתם תבינו משמעויות. תנו לנו עוד קצת רגע, הכל הכנו, כאילו עבורכם, אני מקווה שתבינו, בסדר? סופיה, נראה לי זה את שאלת. עוד קצת נתקדם ומשם, בסדר? אז אלו 18 ארגוני הנוער המוכרים והנתמכים שעוסקים בהכנה לצה"ל. אני רגע אסביר, הקרן לאזרחי ישראל בחרה לתגמל ארגונים שעוסקים בהכנה לצה"ל או בשירות לאומי או אזרחי, ואמרה רק הארגונים האלו שמגישים את עצמם לתמיכה בתקנת ארגוני הנוער גם בסעיף הכנה לצה"ל, רק הם יוכלו לקבל מקום בקול קורא הזה. מתקדם. אני רגע רוצה להגיד לכם, אנחנו רגע נתחיל במה שנקרא המודל, שנקרא מודל בתי ארגוני הנוער. אנחנו פיתחנו מודל שאומר אפשר לעבוד ביחד באותו מקום כמה ארגוני נוער. לא רק שאפשר, הדבר הזה הוא גם יביא אחלה חניכים, אחלה מדריכים, אחלה פעילות. ולא צריך רק סניף בודד, שיכול להיות שזה חשוב, אולי לצופים, אולי לזה, בארגוני הנוער, הרבה מהם יכולים לעבוד גם ביחד. המטרה של המודל הזה הוא להגדיל משמעותית במסה, לצורך העניין לבוא לייעוד מונוסון, וביחד עם ייעוד מונוסון להביא עכשיו 4-5 מענים תוספתיים על הפעילות הקיימת, בסדר? ביחד. מה הרעיון? הרעיון הוא להקים גם תשתית פיזית, אבל גם תשתית ארגונית, שתאפשר לכמה ארגונים לעבוד ביחד באותו מקום. התרומה בעינינו זה שבבת אחת אתה מגדיל את מגוון המענים החינוכיים, ובהכרח הגדלת את הקפסיטי של מספר משתתפים, וגם אתה מחזק את השיתוף פעולה עם הארגונים, כי אתה בעצם, יש לך במקום אחד מרוכז כמה ארגונים שעובדים ביחד. תדמיינו לעצמכם סוג של האב, קצת WeWork כזה שעובדים בו כמה ארגונים ביחד, מבחינת שליטה, בקרה, יש לכם כרשות יכולת הרבה יותר גבוהה לעשות את זה. איך ייראה בית כזה, מה יקרה בו? יהיה בו מה שנקרא ברצועת הצהריים, יהיה בו מרחב ילדים ונעורים, זאת אומרת חבר'ה סיימו בית ספר, כבר משתיים יוכלו להגיע לבית הזה. ומהשעה 4 צפונה, יהיה שם כל הזמן פעילות. יהיה פעילות בקטגוריות שונות. פעילות בקטגוריה של סיירות, קטגוריה בהכנה לצה"ל, התנדבות, חינוך, קבוצות קונספט, כל מיני דברים, אבל הכל יקרה כל הזמן. הבית, כל הזמן יהיה בו פעילות. תכף דוגמה ללוז, איך נראה לוז של בית כזה? אז תחשבו, בבוקר עושים שם הכשרות צוותים, ישיבות צוות, הכשרות מדריכים, לפעמים בתי ספר מגיעים לעשות שם איזה יום שליפה כזה, בסדר? בצהריים, לצורך העניין משעה 2, מגיעה קבוצה של ילדים קבועה, 50 ילדים, תחשבו שמתנהלת סוג של מרחב נעורים, מי שגר פה בקיבוץ מכיר את זה,
והם מגיעים, הבית שלהם, יש פעילות, יש סוג של מדב, מעביר את הפעילות. משעת אחר הצהריים, הוא משנה מוד, והוא הופך להיות מרחב סניפי. אז תחשבו שביום ראשון חוגי סיירות עובדים שם, נמצאת איתנו מאיה היקרה פה, כן? ונטע עובדים שם, בסדר? במקביל, המרחב הזה יהיה מספיק גדול. וביום שני, מד"א עושים שם קורס 60, ובמקביל תנועת תרבות מעבירים פעילות של אומנות ותרבות. וביום שלישי, לצורך העניין, השומר החדש עושים הכנה לצה"ל, ואות הנוער עושים מדע. הבנתם את הרעיון, בסדר? אבל הרעיון הוא שכל הזמן הבית הזה עובד על פי קטגוריות שונות והוא מכיל אנשים. מה הבית הזה לא עושה? הוא לא מתנ"ס, הוא לא עוסק בגילאים שהם לא נוער או ילדים, הוא לא עושה פעילות קהילתיות מתחרות לצורך העניין, הוא בית שמיועד רק כסניף של הארגונים. עכשיו יש פעילות במתנ"ס, פעילות במחלקת, הולכים לפעילות הזאת. המודל הזה מביא כמה פרדיגמות חדשות. אחד, בית כל הזמן. אין כזה דבר. הבית 7 ימים בשבוע, פעיל, עובד, נמצא, כל הזמן יש פעילות. שיתוף פעולה של רשות וארגונים. בעצם, במקום אחד אנחנו מרכזים מאמץ כרשות אל מול הארגונים וארגונים אל מול הרשות. הבית הזה יהיה סביבה מהממת למדריכים. חלקכם אגב, למדנו מכם. הגענו לכל מיני מקומות שעשיתם בתי מדריכים. היינו בירושלים, ראינו בגבעת התחמושת שהם עשו מדריכים, ואני יודע שבקריית אונו ראינו, יש המון דברים כאלו, אבל כל בית כזה הוא בית שיהיה גם אחלה מקום למדריכים, יהיה בו קפה, יהיה בו שירותים, כיף לבוא אליו. יהיה ראש בית לכל בית כזה, שהוא גורם מקשר, שיודע לתווך לכם את כל הפעילות של ארגוני הנוער לרשות, ולתת לכם שקט שכל מה שאתם רוצים קורה שם. יהיה מערך גיוס חניכים משותף, ויהיו חללים שמאפשרים לאותם ארגונים, הם לא צריכים עכשיו בקשה מיוחדת מהקונסרבטורים שיקצה להם כיתה כי הם רוצים לעשות כנס של 50 ילדים לשנות שירות. לא. יהיה להם חלל שמותאם לעבודה משותפת. אני חושב שזה שקף משמעותי כשמדבר על המודל, הוא קצת give and take. בעצם החניכים יקבלו מלא מלא פעילות, חלקם יקבלו 5 ימים בשבוע, המדריכים יקבלו אחלה סביבת עבודה, אתם תוכלו להקים שם פורום מדריכים כזה ספציפית למדריכים האלו שמגיעים, והם יקבלו שם, בגלל שיש שם ראש בית או ראשת בית, היא תוכל לחבר אותם גם לשפה העירונית. מה הארגון מקבל? הוא מקבל מקום, הוא מקבל מתחם, הוא מקבל שירותי משרד, הוא מקבל תחזוקה, הוא מקבל סיוע בגיוס חניכים, במודל אחר שלנו, שאנחנו גם מקצים כסף, הוא מקבל גם כסף. הארגון אבל מחויב. בבית הזה הוא מחויב לקחת חלק, להיות חלק מהגיוס מדריכים, להיות בפורום הבית, הוא מחויב להוסיף קבוצות, זה המודל בסיפור השלם שלו. עד כאן לגבי מודל בתי ארגוני הנוער, שאנחנו מאוד מאוד רוצים, זאת אומרת, אותו ניסינו להביא לקול קורא הזה. בסדר? אם יש רגע שאלות התייחסויות לזה אני אשמח, ואם לא נעבור רגע לשלב השני של הקול קורא שיצא בעקבות המודל שהנחנו לקרן העושר. חן מתל אביב, מה קורה? מלן. לפז, מה קורה? איזה פרצופים, שכיף לראות. מעולה. אוקיי, אז אני מתקדם עוד צעד אחד. אני אספר לכם שעם המודל הזה הלכנו כבר לפני שנה לקרן העושר, שזו קרן שמחולקים בה השנה 174 מיליון שקלים, ושנה שעברה חולקו בה 120 מיליון שקלים, ושנה לפני כן 70 מיליון שקלים, ויאמר לטובת הקולגות שלנו בתנועות הנוער שהם הצליחו לשכנע את הקרן להקצות משאבים לכיתות או מה שנקרא מרחבי חינוך בלתי פורמלי. באמת מהלך יפה, חלקכם כבר הגשתם לקול קורא הזה, חלקכם נמצאים בווייטינג ליסט, חלקכם הקול קורא הזה אתם תגישו אליו גם עכשיו. במקביל שכנענו את הקרן העושר שארגוני הנוער מבקשים משהו אחר. הם מבקשים לעבוד ביחד עם מחלקות הנוער ולהקים לא סטנד אלון של בתים. אנחנו יותר מאמינים בבית שכמה ארגונים יוכלו לעבוד בו. רצנו על הדבר הזה, אנחנו עובדים על זה כבר 1.5 שנה עם המודל הזה, הצלחנו לשכנע השנה את קרן העושר ואת משרד החינוך שישימו 16 מיליון שקלים בדבר הזה, בסדר? ועכשיו בואו נדבר קצת משאבים וכספים, מה הקול קורא הזה אומר, ואיך אפשר לממש בו בעצם את המודל של בתי ארגוני הנוער. קול קורא הזה הוא ל-2025, חשוב להגיד, בעזרת השם ב-2026 יהיה עוד כסף, לא ויותר ראינו את כסף. המצגת, אנחנו יש מקווים. עליה עדיין... שלומי, עוד מלבנים כמה פסים השחורים. אני מזיז, סליחה, אני מזיז.
האם זה זז, מוריה? כן, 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 עכשיו רואים. מוריה, זה טוב. זז? אז אני אומר, זה ל-2025, אנחנו בעזרת השם תצא ל-2026 עוד הקצאה. לכן גופים או עיריות שחושבות לא להגיש, כי אומרים, לא, אין לי בדיוק עכשיו מצ'ינג לשים, אני מציע לכם לשקול להגיש בכל מקרה, כדי שתיכנסו ל-waiting list. גם אם הסיכויים שלכם נמוכים וכולי, שימו את זה בראש. קצת מילים מבחינת תקציב. מדובר פה על פרוגרמה של 51066, תכף נפרט עליה. סך הכל ל-25 יש 16 מיליון שקלים מהקרן לאזרחי ישראל. אנחנו מעריכים עלות בסיסית, מוריה, תקני אותי אם מהנדס העיר שלך חושב אחרת, אבל פלוס מינוס בית כזה, בסדר גודל של 500 מטר מרובע, 450 מטר מרובע, 4.5 מיליון שקלים. בסדר? תחשיב של 10,000 שקל למטר, ברמת גימור בינונית וגבוהה. אני יודע לתקף לכם את זה אל מול קבלנים, וגם אל מול שיחות עם כמה מנהלים ומנהלות מחלקות נוער שכבר עשו שיחה כזאת עם הגזברים. מה זה אומר? הקרן פלוס מינוס תשתתף בבין 1.8 ל-2 מיליון שקלים. זה אומר שבסוף לשנה הזאת יקצו 8 בתים. זו הערכה שלנו. בסדר? מה זה דורש? ב-4.5 מיליון שקלים האלו בתקציב הכולל, את כלל עלויות הבנייה, פיתוח החצר והצטיידות בסך של 135,000 שקלים לערך, והרשות גם צריכה להתחייב לפיתוח סביבתי. במקרה, במידה וזה מקום, לצורך העניין מרקם עירוני חדש, שאין בו עדיין פיתוח סביבתי, צריכה להתחייב שיש שם תשתיות, ביוב, כל מה שצריך להיות שם. מה חשוב לדעת? הקול קורא הזה, ספציפי הזה, הוא למבנה חדש בלבד. בעזרת השם אמור לצאת עוד קול קורא, אבל רק לצפון, עם 5 מיליון שקלים לשיפוצים של מבנים. אני אומר את זה לרשויות הצפוניות, הוא צריך לצאת ממש ברמת הימים הקרובים, בסדר? יש שם 5 מיליון לארגוני נוער, 5 מיליון לתנועות נוער, 5 מיליון לשנת שירות וכולי. שימו לכם את זה בראש, תעקבו אחר הפורטל. הניקוד לרשויות, כפי שהוא מופיע בקול קורא, יש בו 4 קטגוריות. א', יש תעדוף לפריפריה על פי מדד שטראוס, ככל שהיישוב שלכם הוא במדד שטראוס גבוה יותר, אתם תקבלו ניקוד גבוה יותר. יש 2, תעדוף לבינוי בעירוב שימושים, קרי, ללכת לבית ספר או להצמיד את זה למבנה קיים, יש תעדוף למקרה הזה. 3, תעדוף לרשויות עם חוסר במבנים. רגע, אני רוצה להגיד, זה עם חוסר במבנים, שבאופן כללי מבנים לחינוך בלתי פורמלי, קרי, לדוגמה מועדוני נוער, לדוגמה סניפי תנועות הנוער. וניקוד אחרון הוא תעדוף גבוה לרשויות שיש בהן מספר גבוה של ארגוני נוער. אני מזכיר מתוך ה-18 שהראיתי מקודם. רק אלו שעוסקים בהכנה לצה"ל, שירות אזרחי ומקומי, ככל שכרגע יש לכם ב-2024, היו לכם יותר ארגוני נוער שפועלים אצלכם. עכשיו, אם אתם לא יודעים איזה ארגונים עבדו אצלכם מוכרים, מהרשימה הזאת, אתם יכולים ליצור קשר עם מירב או אורית, אנחנו ניתן לכם את התמונת מצב לגבי הדבר הזה. מי פעל אצלכם ב-2024? תרשמו לכם, יש גם את המיילים של אורית ומירב בהזמנה, אתם תקבלו את זה מאיתנו. עובר קדימה. שאלות לגבי השקף הזה אולי, אם יש? לפני שאני עובר קדימה לקול קורא? אוקיי, אני מתקדם. אז קצת על הקול קורא. הקול קורא בעצם אפשר לשאול שאלה או מחולק... שאתה מעדיף בסוף? את יכולה לשאול שאלה, אני אגיד לכם, בבקשה, יהיה באר שבע, כן. צריך שיהיה מאצ'ינג בעצם כן, לבינוי כן, כמו שאת של רואה, הרשות? כן, הקרן שמה בין 1.8 ל-2 מיליון שקלים, והרשות, שוב, בהערכה שלנו, על פי הפרוגרמה הזאת, 510, 66, זה פלוס מינוס, צריך לבנות 450 מטר מרובע, מבנה יעלה 4.5 מיליון שקלים ברמת גימור בינונית, קל, מה שנקרא, בסדר? זה יגיד לך את זה מהנדסת העיר, אדריכלית העיר. אז כן, אתם תצטרכו להוסיף 2.5 לפחות. מעולה, תודה רבה. בבקשה. אחלה. אז בואו נדבר קצת על התנאים של הקול קורא, מה הם דורשים. אז השם מוסד, אתם תראו רגע, יש את נספח א', יש לכולם את הקול קורא או שאתם רוצים שנשלח לכם אותו פה? זהו, שלומי, הם ביקשו להעלות את זה, כל מי שנרשם בקישור, כנסו להזמנה, יש שם את הקול קורא, בסדר? ואם תרצו אנחנו גם יכולים להעלות אותו פה בסוף, אבל תעלי מי אותו שקיבל גם, את אם את הקישור יש יכולה את מירב ה... תוך כדי להעלות אותו פה, את יכולה להעלות אותו פה לצ'אט, בסדר? את ה-PDF. אין בעיה, בסדר. תודה. אנחנו עוברים. אז עכשיו אנחנו מראים לכם איך נראה נספח א'. נספח א' מתחיל, צריך למלא אותו, אתה אומר שם המוסד החינוכי, נקרא לזה נגיד בית ארגוני הנוער. האם אתם מתכננים בניית אתר חדש או אתר קיים? מה נתוני המגרש? אתם תצטרכו להביא מיד בהתחלה, וזה אולי החלק שבגלל זה אנחנו עושים את זה דחוף, כי לפעמים כל החבר'ה שלכם יוצאים לחופשות באופן כללי, ומפרגנים להם.
אבל אתם צריכים להביא תרשימי מגרש בחתימת מהנדס או אדריכל העיר, שכוללות תוכנית מדידה, תרשים סביבה, בסדר? אלו שני דברים מאוד מאוד חשובים שצריך לשים. עכשיו אגב, הטעות פה היא במקור. אם תסתכלו על נספח א', חסר להם את סעיף 3. זה לא שאנחנו פספסנו, רשום 1, 2, 4. אז בנספח א' תצטרכו להגיד קודם כל מה שם המוסד, מה תיאור הבנייה, נתוני המגרש, תרשימי המגרש. בנתוני המגרש זה כל מיני, איפה הוא נגמר, איזה גוש, איזה חלקה, שיפועים וכולי. תוכנית מדידה, תרשים סביבה, אתם צריכים להביא את העותקים האלו, בסדר? ושש, זה מסמך שחותמים עליו שנקרא עתיקות, על פי חוק העתיקות, שאומר, יש חוק מאוד מפורט בנושא הזה וצריך להתחייב עליו. קצת לגבי השטח, זה חשוב. הקול קורא אומר שהמינימום של שטח שצריך להיות מוקצה כדי לבנות את בית ארגוני הנוער, הוא צריך להיות 700 מטר בשכונה חדשה, לא פחות, או 500 מטר בשכונה קיימת או עירוב שימושים. אם אני מצמיד את זה למועדון נוער קיים, או מצמיד את זה למתנ"ס, או מצמיד את זה לבית ספר, בסדר? למבנה ציבור כלשהו, אני יכול גם להקצות שטח שהוא נמוך יותר. זה חשוב, כי זה מקטין לכם לפעמים, ואז מאפשר להביא שטחים כאלו בתוכנית במהירות. יש עדיפות לסמיכות, וזו עדיפות שוועדת ההקצבות תעבור עליה, לגופים, לרשויות שיציגו סמיכות למגרשי ספורט, לשטח ציבור, או לשטח לבניין הציבור אחר. בסדר? שטח ציבורי פתוח, הם ישימו את זה. מה עוד צריך בנספח א' להביא? שאלו הדברים שאתם ממש צריכים לרוץ עליהם. זכויות בנכס. אתם צריכים להראות שהנכס הזה, קרי השטח, הוא רשום כדין, הוא שלכם, אין עליו איזה שהם, לא יודע, הערות אזהרה או דברים, ואם יש הערות אזהרה, אז צריך לראות שיש זכויות מובטחות. סתם, אני מכיר בראשון, באזור צריפין, אז אין להם עדיין חכירה, אבל יש להם זכויות מובטחות של הפקעה. הם צריכים להראות את זה. הייעוץ המשפטי שלכם מכיר את זה ויודע לעשות את זה. ושלוש, אם יש, לצורך העניין, השטח הזה מוקצה כבר, ועל בסיסו אתם בונים, צריך להראות שהוא הוקצה בנוהל הקצאה לגוף לא עירוני ואתם רוצים לעשות. 8, וזה חלק חשוב, אתם חותמים על מסמך, לא אתם, אבל תכף תראו מי החותמים, זה רשום גם בתוך הגוף עצמו, אבל זה בגדול ראש רשות או מנכ"ל, גזבר, יועצת משפטית, שבו אתם צריכים כבר להבטיח את השימוש בנכס. א', אם זה מבנה ציבור, בית ארגוני נוער, מועדון נוער, מה שנקרא, הוא צריך להיות, לשמש לייעוד שלו. 2, אתם לא תאכלסו אותו לפני שתקבלו את האישור, אי אפשר להתחיל לבנות ולבנות חלקית, ובמידה ואתם תקצו אותו להפעלה, נגיד תגידו וואלה אני רוצה ושמועצת ארגוני הנוער תפעיל, יש נוהל הקצאה מסודר, אתם תהיו חייבים לעשות את הדבר הזה. בתוך הבטחת השימוש בנכס, זה סעיף חשוב כי הוא תכף יעלה, אתם מתחייבים, אתם צריכים להתחייב שהנכס הזה יוקצה, זאת אומרת ארגוני הנוער יוכלו לפעול בו, בסדר? שימו לב, אתם לא נדרשים מראש, כמו בכל קורא של תנועות הנוער, להחתים מזכ"ל ארגון נוער על זה שאתם תבטיחו לו את הנכס. לא, אתם יכולים ללכת להגיש את זה עכשיו בלי חתימה של אף ארגון נוער. ואנחנו תומכים לא בזה. צריך לערב את ארגוני הנוער בעם. לא צריך לערב אותם בשלב הזה. ויוסי, אני אומר לך גם, אנחנו תומכים בזה. רוצו קדימה. מה כן? בהבטחת השימוש, אני בונה בבית שמש, אני כן אהיה מחויב להבטיח, ואני צריך להראות את זה גם לוועדת הקצאות, שהנכס ישמש את ארגוני הנוער אחרי זה. אגב, הוא יוכל לשמש גם ארגון שהוא לא ארגון נוער, אבל הוא צריך לשמש את ארגוני הנוער בליבה. בסדר? שלומי, עלה שאלה בשונה אם הם כבר... מהקול קורא... שלומי, בבקשה. עלתה שאלה אם כבר צריך כן, היתר בנייה בשלב הזה. אני לא חושב שצריך את היתר הבנייה, אני חושב שצריך, לא, צריך את הנכס, אבל תרשמי לנו לבדוק את זה בבקשה גם עם נדב, לדעתי לא צריך היתר בנייה, זה לא רשום, צריך להראות שהשטח הזה הוא שטח שאפשר לבנות בו, ואני לא חושב שצריך כבר את היתר הבנייה, כי היתר הבנייה דורש כבר פרוגרמות, תוכנית העמדה האדריכלית וכולי, בסדר? אחלה. חתימות, צריכה להיות חותמת של הרשות, ראש הרשות, גזבר הרשות, הייעוץ המשפטי, מהנדס אדריכל העיר. למה התחלנו בזה? כי נספח א' הוא הנספח שדורש הכי הרבה עבודה עליו. צריך ללכת לתוכניות מדידה, אדריכל העיר וכולי, אני מתקדם. בסדר? אני עובר רגע לנספח ב'. נספח ב' דורש מכם להציג רשימה של מבני החינוך הבלתי פורמלי, שימו לב, רק מבני החינוך הבלתי פורמלי שקיימים ברשות. מועדוני נוער ומרכזי נוער. אגב, אתם יכולים
יכולים ללכת, אתם יכולים ללכת למהנדס העיר, אבל אתם יכולים גם לבד להיכנס לאתר משרד השיכון, סקר מבנים, ואתם יכולים להיכנס ליישוב שלכם ולראות איזה מבנים, מבני חינוך בלתי פורמלי, יש מוכרים ביישוב שלכם. בסדר? ואפשר למלא את הטבלה הזאת. גם מבנים בבנייה ומבנים לא פעילים, כמו שאמרנו, ניתן להיעזר בסקר המבנים. בתוך הטבלה הזאת יש שם כמה פונקציות, אני רגע רוצה להראות לכם אותה, שנייה אחת. הכוונה בסניף תנועה שהוא פעיל, זה סניף תנועה שהתנועה מזכירה, או שהבניין הוא בבעלות הרשות? לא, רק בבעלות הרשות. אוקיי. בסדר? תסתכלו, ומה שהוקצה לתנועות לא? כן, אם זה בנוהל הקצאה, זה של הרשות והוקצה לרשות. אבל זה כן. אבל אם עכשיו לצורך העניין בא לך ארגון נוער, או תנועת נוער שהזכירה, לא יודע, חדר בקניון, סתם לדמיין, זה לא רלוונטי. לא על זה מדבר המחוקק, בסדר? זה הטבלה, אתם רואים את הטבלה הזאת, שימו לב אליה. זה הטבלה, היא טבלה פשוטה, רשימת מבני מוסדות החינוך הבלתי פורמלי ביישוב. בסדר? אני חוזר לכאן. מה אתם צריכים לעשות בו? אתם צריכים למלא את מה שנקרא סוג הפונקציה. בסדר? מה זה פונקציה? פונקציה זה הייעוד, מה קורה שם? מה המוסד? לצורך העניין, זה מבנה כרגע של המתנ"ס, שם המוסד הוא מתנ"ס ברנט בעכו, סוג המבנה זה לצורך העניין מועדון נוער. האם יש זכות קניין של הרשות? כן, אם יש הערות נוספות, סבבה, להעיר. לדוגמה, להעיר מבנה שמיועד להריסה. שייתן משהו, בסוף ועדת ההקצבות קוראת את הדברים האלו, ואם אתם רוצים להציג תמונה שהמצב של המבנים שלכם, אם גם יש לכם 8 מבנים, אבל כולם מבנים בבדיקת לא שימוש, תרשמו את זה, זה יעזור. הלאה, ביטוחים. אני רגע רוצה להגיד, אני רוצה שתכירו את זה, בגדול אמור להיות לכם, או הייעוץ המשפטי או הסוכן ביטוח אמור להכיר את זה, אבל יש רשימה של דברים שאין לכם יותר מדי מה לעשות איתה, רק תכירו את זה. אתם צריכים להראות ולהתחייב במסמך שאתם תעשו ביטוח להקמת המבנים לארגונים שנתמכים, אתם תוסיפו את משרד החינוך כמבוטח נוסף, אתם תוסיפו את מה שנקרא ויתור על זכות התחלוף, זה אומר שאם קורה משהו אז בעצם יש זכות לאותו מוסד, לצורך העניין למדינת ישראל, לבני הנוער או דברים מהסוג הזה, להתנער מהתביעה, בסדר? זה מושג מאוד מאוד יקר, אתם יכולים להעמיק בו, אתם צריכים להראות שהרשות תשלם את הביטוח, בסדר? ואתם יכולים גם לדרוש מקבלני משנה, נגיד החלטתם, לא יודע, נגיד יצרנו התקשרות עם יוסי, שמועצת ארגוני הנוער היא זאת שמקימה, היא זאת שמפעילה, הוא יכול לדרוש ממני, להגיד לי אין בעיה, אם זה אתה עושה את זה, כל הביטוחים עליך. אבל כל סוגיית הביטוחים היא סוגיה שצריך להעביר אותה בייעוץ המשפטי, הם מכירים את זה, אין פה משהו חדש, כשבונים בית ספר עושים אותו דבר, בסדר? אין פה מדע טילים. הלאה. זה מעניין, כי פה אני חושב שעשו כאן שני מהלכים חשובים, ובעצם אמרו שהמבנים האלו יוקצו על פי חוק רשויות מקומיות, רק לרשות שמועסק בה מנהל יחידת נוער. יוסי, אני חושב, אני אומר את זה כנציג המזכירות, שזה מהלך חשוב, לחזק את איגוד מנהלי מחלקות הנוער גם בכלל, שאומר חבר'ה, אנחנו רואים חשיבות לזה שהרשות מקיימת את החוק במלואו, ויש לצורך העניין מועסק מנהל יחידת נוער כיום אגב, יש כל מיני יחידות נוער, אגפי נוער שדיברו איתי, מה קורה אם עכשיו אנחנו באמצע מכרז או דבר סוג הזה, אני לא יודע להגיד לכם, ועדת ההקצבות תבחן את זה, תבחן את זה. וברשות פועלת מועצת תלמידים ונוער, שוב פעם, היא מקיימת את חוק הרשויות המקומיות, איך יודעים, איך הם ידעו אם הרשות זה, המפקחת, הם יכולים להרים טלפון למפקחת ולהגיד לה, תגידי רננה, בבת ים יש מועצה או אין מועצה? אוקיי, עכשיו תנאי סף למבנה. המבנה הזה צריך לעמוד בפרוגרמה של מועדון נוער, תכף אנחנו נראה לכם מה זה הפרוגרמה, אבל בגדול, אתה תוכל לשלוח היא צריכה לנו את להיות... הפרוגרמה כדי שכבר כן, מירב, את יכולה לשלוח בצ'אט פה את הפרוגרמה גם בבקשה? או שאני אעביר כן. לכם אותה פה בצ'אט גם? בסדר? אנחנו נשלח לכם את הפרוגרמה עוד כמה דקות, זה בסדר? מאוד יעזור, אבל אתם כשאתה יכולים... הולך להנדסה ואתה בא מוכן. כן, אז אני אראה לכם קודם כל איך נראית פרוגרמה, רגע, שתיכנסו רגע לראש רגע, זה לא איזה, זה נשמע כאילו מדע טילים, רגע אחד. תגידו לי שאתם רואים את ה-PDF שלי? כולם רואים?
מישהו רואה? תסמנו לי. כן, רואים רואים. בקטן. רואים את זה? חבר'ה, רואים, זה אפשר להגדיל קצת. הפרוגרמה. אפשר לראות? כן. אוקיי, זה פרוגרמה, אנחנו נשלח לכם אותה. זה מסמך של משרד החינוך, שבעצם המסמך הזה קובע, מינהל פיתוח, הוא לא יודע, הוא יודע לעשות דברים מאוד בסיסיים. הוא אומר, חבר'ה, אני לא יכולים עכשיו להגיש לי מה שרוצים. כל איזה בני ביתך, הם בני ביתך. זה התדפיס בפרוגרמה הסטנדרטית. רוצים על הדבר הזה להוסיף, או הכל סבבה, אבל זה המינימום הנדרש מה שנקרא, בסדר? זה תדפיס פרוגרמה, שימו לב שנקרא מבנה קטן לנוער עד 170 איש. יש פרוגרמה אחרת, שלא תתבלבלו, שהיא 51067, שהיא פרוגרמה לעד 250 איש. פה מאפשרים לכם, והעיר שלכם תאהב את זה, כי אם היו אומרים לכם עד 170 איש, זה אומר מינימום 6 מיליון שקלים. ולפעמים העירייה אומרת, אין לי מצ'ינג להעמיד פה. פה אמרו לא, מינימום, מבנה קטן ל-170 מטר, זה אומר אתם תהיו חייבים להראות בנייה של 420 מטר נטו. עכשיו פה יש לכם את הפירוט, תכף אנחנו נראה לכם. אומר רק המסמך הזה, כשאתם הולכים למהנדס העיר, אתם חייבים את המסמך הזה לקחת איתכם כדי שידע על מה מדברים, ולצערי בקול קורא הוא לא נמצא בשלף, אנחנו נעביר לכם אותו ויהיה אותו לפניכם. בסדר? מה חשוב מתוכו? חשוב מתוכו שתדעו את זה. בתנאי הסף רגע, תכף נגיע לפרוגרמה. אחד, שאתם תעמדו בפרוגרמה כשאתם מגישים. בעצם כשאתם מגישים את הבקשה לשטח ואת הזה, שהיא עומדת במינימום. אתם צריכים להראות, ולדעתי אין פה רשות שלא עומדת בזה, ש5% מהאוכלוסייה לפחות היא נמצאת בגילאי 9 עד 18. כל מי שנמצא כאן, יש לו לפחות 5% מהילדים הם 9 עד 18, מהאוכלוסייה הזה. אתם צריכים להגיד, אין פה משהו מעבר, צריכים להראות שהפעילות מיועדת ל-120 בני נוער. למה אני אגיד את זה? אם יש כאן נגיד מישהו בהתיישבות, לא יודע, בשומרון, שאומר, אני רוצה לבנות גבעת עוז, ובגבעת עוז יש 40 ילדים, אז לא יאשרו לו ככל הנראה. בסדר? וצריך להראות שיש פה סביבה, מרקם עירוני, שיש בו ילדים, וכמו שאמרנו, מינימום 500 מטר בשכונה קיימת, הם צריכים להקצות, או 700 מטר בשכונה חדשה. בסדר? עד כאן. זה הייעוד, ככה נראית הפרוגרמה, איך היא תיראה מבחינת, לפחות מבחינת בסטנדרטי שלה, מה שנקרא בית ארגוני הנוער, יהיה באולם, יהיה באולם גדול של 120 מטר. זה אולם 120 מטר, אתם יודעים, זה כפול 3 כיתות כזה, תדמיינו לעצמכם, זה חדר כינוסים, חדר רב תכליתי כזה, שאפשר לסדר בו הרבה מקומות ישיבה, אתם מכירים אותו אצלכם, לפחות 3 חדרים לסניפים. בתפיסה שלנו של בית ארגוני הנוער, כל בעצם סניף או כל בית, כל ארגון מקבל חדר כזה, עם שלט, זה החדר שלו, חדר עוז, חדר מד"א, חדר whatever, חוגי סיירות, בסדר? מחסן, בסדר? יש לכם 2 מחסנים שהם מחייבים אתכם, מחסן קטן, מחסן גדול, זה מקומות שאתם יכולים לתת לארגון, שים פה את המחסן שלך, זה חוגי סיירות, שימו פה את השקי שינה שלכם, ציבות, השם, שימו פה את הזה שלכם, מטבחון, שגם מטבחון לצוות וגם יאפשר סדנאות, ועוד מרחב פעילות חדשני, אני אגיד, הם לא אמרו מה זה המרחב פעילות הזה. זה בעצם עוד חלל בינוני, אתם מכירים אותו מהמרכזים, מרכזי הנוער שיש לכם ברשויות, סך הכל נטו מינימום 420 מטר בנוי, אתם צריכים להראות בתוך הדבר הזה. עד כאן החלק הזה, אני רוצה רגע לדעת, לאסוף אם יש שאלות, כי זה די היה החלק המרכזי, ואז רגע נדבר קצת על לוחות זמנים וכאלה. שאלות, בבקשה, או התייחסויות או הערות. ההתייחסות שלי, אם תוכל לשלוח לנו את המצגת, זה יהיה הכי ברור כשכותבים אחד לאחד. המצגת אתם תקבלו, אנחנו משתתפים מיד אחרי, יש לנו את המיילים, נכון? מירב, אם אפשר גם לשתף פה, כן, רגע, בקבוצה בצ'אט, המצגת. אני אגיד שיש פה הרבה יותר אנשים ממה שנרשמו בקישור. רק מי שנרשם בקישור יש לי תיעוד של המייל שלו. מי שרוצה שנשלח לו את הדברים, שירשם. אני מצרפת את קישור ההרשמה עכשיו לצ'אט. כן, ותרשמו בבקשה, אנחנו שמים לכם גם פה את המיילים, גם של מירב, אנחנו לא סיימנו, כן, אנחנו ניתן פה תשובות, אבל אני שם פה גם את המייל של מירב וגם את המייל של אורית, ואתם יכולים לשלוח להם מיילים, וכל דבר שתראו, אתם תוכלו לקבל תשובות. היו פה כמה שאלות, רגע, אני רוצה להתייחס אליהם. האם מחלקת הנוער עצמה יכולה להיות בתוך המבנה הזה? חלבי, וזה לפז. זה לא לפז, לא, לפז הוא מדיר אל-אסד, סליחה.
רואן מדאלית אל כרמל, סורי. תראי, אם אני הבנתי נכון, זה מחלקת הנוער לא, לא, אני עצמה, באה לעשות או מיון. פעילות של מחלקת הנוער? כאילו, הייעוד של מחלקת הנוער. מחלקת הנוער יכולה להשתמש בזה חופשי גם, כאילו. ממש כן, חופשי. כן, אבל רגע, שלא תטעו ותגישו בטעות שזה אמור, זה יכול להתפרש כאילו אתם מחפשים משרדים. לא. זה אני אומר לכם, ועדת הקצוות, מה שנקרא, תדרדר אתכם לתחתית אז לא, הרשימה. הכוונה שלי שמחלקת הנוער שיש את הפעילות שלה, יכולה לעשות שם. התשובה היא כן, התשובה היא אוקיי. כן, בשונה מהקול קורא של הקולגות שלנו, ששם בעצם זה מוקצה, לפחות לתקופה רק לתנועה, פה בהחלט יכולה להיות פעילות של מחלקת הנוער לצד ארגוני הנוער. מה אומר הקול קורא? הקול קורא אומר, אתם חייבים להבטיח שהשימוש בנכס יהיה לארגוני נוער. עכשיו, אגב, אתם יכולים גם להבטיח את השימוש בנכס לארגון נוער אחד. לא יודע, היה איזה רשות שדיברה איתי, אמרה לי, לא יודע, אני רוצה להקצות לשומר החדש, אין להם זה, יש להם מלא פעילות, זה גם בסדר. אז זהו, זאת אומרת, אני שואלת אותך את השאלה הזאת בגלל שיש אנשים שאומרים לי שזה שייך לתנועת הנוער הדרוזי. אז לא, כאילו, זה שייך לא, יש לכל קול קורא, ארגון. וואן, יש כן, קול קורא של התנועות, שהוא קול אוקיי. קורא מקביל, יש לכם אותו? אתם רוצים שנצרף כאילו, לכם אותו גם? אז קיבלתם כאילו אותו? אנחנו יכולים להגיש על שניהם? כן, אין מניע, אין אוקיי. שום יש מניעה, לי, יש לי אין שאלה, שום כי אני מניעה. ממש עופרה, חייבת בבקשה, כן. לצאת. אתה אמרת שהקול קורא הזה מיועד למבנה חדש בלבד, ושעתיד לצאת קול קורא לשיפוץ מבנה. יש לך... רק בצפון, עופרה. מה? רק בצפון, אבל, עופרה. רק בצפון? כן, זהו, שם יש קול, פספסתי אותך באיזשהו רגע. אז אמרתי, רגע, מה הוא אני מתכוון? אז אני אגיד, לשמחתנו, אני אומר, הצלחנו לשכנע את קרן לאזרחי ישראל, באמת היינו שם לילות איתם, והצלחנו לשכנע אותם להביא כסף לבינוי באופן כללי לחינוך בלתי פורמלי. זה היה המהלך הטוב, והגיע 36 מהלך מיליון, מבריק. ואגב, שוב, יאמר לזכותם של תנועות הנוער, הם התחילו עם זה לפני שנתיים, אנחנו הצטרפנו, הצלחנו להגדיל את העוגה הכוללת, אז היה פה עבודה משותפת. היה מאצ'ינג, הצלחנו לעשות מאצ'ינג עם תנופה בצפון, בסדר? הבנתי. ולהביא עוד 25 מיליון שקלים לבינוי ביישובים 0 עד 9 בצפון, ושם אפשרנו לשיפוץ, בסדר? הבנתי. אז לאילת עוד לא הגיע. אני אגב חשבתי, עופרה, שכן צריך את הקול קורא, לפחות שלנו, כן לאפשר אותו גם לשיפוץ. לא, אני מינהל פיתוח, חושבת שמה שהקול קורא הזה הוא מעולה, ובאמת, אתה יודע, כל קול קורא כזה של מבנים, המבוגרים מבינינו מברכים. נכון, אנחנו אומרים, יש כאן היסטוריה, וגם זה, גם תנועות הנוער, גם זה שיוצא, גם השנה, גם שנה שעברה, גם האפשרות להגיש שוב. נכון. הסיפור הוא שלהקמת, שמים את זה או מניחים את זה על מבנה חדש בלבד, זה קצת סוגר אותנו בתוך המקום הזה. אני גם אוהבת את התפיסה ההוליסטית שאומרת לא חייב להיות רק, יש לך רק אחריי, שימי אחריי ועוד, ותעשי מזה מבנה רב תכליתי. נכון. אני מאוד אוהבת את זה, ושאני נכון. לא תלויה בארגוני הנוער. את כל מה שקרה כאן, אני הקשבתי בקשב רב וזה מעולה. הסיפור הוא שכשזה רק למבנה חדש, זה נורא מצמצם לנו את האפשרויות. עם זאת, שימו לב רגע, אורית ככה ומירב ככה מכירות את זה מקרוב ואני אשים את זה, יש פה אפשרות, ואליו ללכת עם מהנדס העיר או לאדריכלית, וכמובן לראש העיר או ראשת העיר, זה הסיפור של להצמיד מבנים. באופן כללי אתם מכירים את זה שבארגוני הנוער נכון. מתאפשר לקיים פעילות, ולכן אם אני בא ואומר, אני מצמיד את זה למתנ"ס ועושה הרחבה של המתנ"ס. עכשיו הרבה זאת פעמים אתם האופציה תגלו, היחידה שאני רואה כרגע. וזו להצמיד אופציה את זה לא רעה, למשהו קיים אצלי. נכון, תצמידי. זה לא דורש הרבה שטח, לפעמים זה יכול להיות אגב בתחום הגידור הפנימי, וואלה, יכול להיות שגם עשינו פה מעשה אפילו בטראפיק היותר גדול לכולם, כן, מבינה? ולא כן, בודדנו עוד שטח. זו האופציה היחידה שאני רואה כרגע. להצמיד בסדר את זה גמור. במיקום שנמצא איזה משהו יביל, כמו מרכז הכנה לצה"ל, ולהפוך אותו, במקום היביל הזה, להפוך אותו למבנה קבע, זה דוגמה, זה וזה, טוב. ככה אני רואה את זה. גדי שואל שאלה, תודה. כמה רשויות, תודה עופרה, טוב לראות אותך, אנחנו באים לבקר אותך גם בקרוב. אתכם. כמה רשויות יקבלו תשובה חיובית? להבנתנו, יש 16 מיליון שקלים, לא, יש 16 מיליון שקלים, פלוס מינוס בין 1.8 ל-2 מיליון שקלים, זאת אומרת 8 רשויות אמורות לקבל תשובה. קצת על לוחות זמנים,
רגע, שלומי, יש פה עוד קוויז שאלה מהיר, אחת. כן. רגע, שלומי, שאלה אחת. רגע, רק על זה, עד מתי צריך להגיש את הקול קורא, לילך, את זוכרת? עד ה-22, לא? אני גם חושבת כן, עד עד ה-22 ה-22 לעשירי. עד כן, זה ה-26. הסיבה אגב, זה הסיבה שבשיחה עם מאור בעצם וזה אמרנו לא קל במזכירות, בגלל אמרנו בוא... החגים. נכון, נכון, נכון מאוד, נכון מאוד. אז אגב, קודם כל אני אומר, מה שאתם צריכים, אם יש משהו עזרה שאנחנו יכולים לעזור לכם, אנחנו רגע נעזור. גם אם צריך לחדד, או גם אם צריך הבהרה מול מהנדס העיר, אדריכלית, גם מירב, גם אורית, יודעים לדבר איתם, בסדר? אנחנו כאילו במהלכים של בנייה של 6 בתים כאלו בצפון בנפרד, אנחנו מכירים את הכל, אבל שימו לב שה-22 לעשירי זה הנקודה, כל סוגיית תוכניות המדידה, העניינים, דורש מכם בגדול היום ללכת כבר ולהתחיל להניע את התהליך. היה עוד שאלה? כן, בבקשה, לנו גם שאלות. יש שאלה, בבקשה. סלח לי. כמה רשויות מקבלות תשובה חיובית בסוף? עניתי לך. 8. אמר רגע, 8. 8. איכשהו 8 רשויות. פספסנו את זה, תודה. שלומי, יש פה אני עוד רגע רוצה אבל שאלה. להגיד, רגע, רק שאלה מי זה גדי בנטלי? מי זו? מי שאלה את השאלה? מאיפה אתם? עיריית מעלה אדומים. לא יודע. עיריית מעלה אדומים. מעלה אדומים. מהמם. מהממים. אז, אבל אני רוצה רגע להגיד, מי שכאילו יושב עם עצמו ואומר, אין סיכוי, אני כל הזמן מגיש ולא מקבל, ווואו, אני לא בפריפריה. אני מבקש מכם, תשקלו שוב, כי גם אם לא תקבלו, אהלן, מה קורה? גם אם לא תקבלו, שימו לב, אני אתן לכם דוגמה בתנועות הנוער. ה-waiting list יקבלו יותר מוקדם. זאת אומרת, ועדת ההקצבות מפתחת waiting list. ולכן גם אם לא קיבלתם עכשיו, בעזרת השם שנה הבאה נביא עוד כסף, ביחד, אתם תיכנסו לפחות לפול. אתם מבינים את הראש? לכן אל תהססו בעיניי, אני מציע לכם לנסות ולהגיש. בבקשה, עוד שאלה. או לילך, פתחת המיקרופון, רצית לשאול גם? מישהו? שלומי, מישהו שאל אם המחלקת נוער עצמה יכולה להיות בתוך המבנה. לא, אז אמרתי, תראו, אתם יכולים לרשום את זה, אני אומר לכם שוועדת ההקצבות מאוד לא תאהב את זה. בסוף זה אנשים, כן? יושבים שם אורלי ויושבים שם גור, ויושבים שם זה אנשים שהם שלנו, הם מכירים. הם יגידו, בואו, הם רוצים לבנות משרדים למחלקה, אין אירוע כזה. אני מעדיף לתת את זה אפשר עוד שאלה? למקומות אחרים. בבקשה, יאללה. כנפיים של קרמבו, הם בעצם לא תנועה ולא ארגון. מה, הם נופלים בין הכיסאות כאילו בהקשר הזה? כן, כן. תראי, איילה, זה בחירה שלהם, אני אגיד, זה ארגון מכובד וראוי ומהמם. הם בחרו לשבת בתקנה של משרד הרווחה, הוצע להם מספר פעמים להיות או בתקנת תנועות הנוער או בתקנת ארגוני הנוער, והם מתעדופים שלהם, הם מעדיפים להיות שם. אני מכבד את זה, אני מעריך את זה, אני טוען שחבל, הם מפספסים המון דברים, סתם אני אתן לך דוגמה. אנחנו מצליחים בעבודה מאומצת, גם אנחנו וגם התנועות, להביא כסף למשרד להגנת הסביבה, ומשרד להגנת הקליטה, וכמו הזה, והם לא מקבלים את זה, וחבל. נשמע שזה שלהם. ושאלה אחרונה, בלי נדר, יצא עוד קול קורא להגשה למבני תנועות נוער. כן, נכון? אלה הקול קורא, כן, זה הקול קורא הזה. אפשר להגיש גם וגם? כן, אין מניע. יש 2, אחד למבנים ואחד זה לבלתי פורמלי, כאילו בארגונים. אין מניע, חברים. אין ואפשר שום מניע, להגיש הנה. גם וגם על אותה חלקת אדמה? זו שאלה טובה, מי שאל? וואי, בואו, התקדמנו. ג'וליס. אני חושב, קודם כל זו שאלה מעולה. אני לא ראיתי, הנה, זה הקול קורא לתנועות הנוער, בסדר? בדיוק, אין מניעה בשניהם, כבר עברתי על שניהם. שלומי, אני שלחתי קישור בצ'אט לאתר עצמו של הקול קורא של משרד החינוך. מצוין. אז אתם תראו שם, זה אחד מעל השני. אז תראו רגע, אין מניעה, לפחות אני לא מכיר מהנספח, אולי אורית או מירב יתקנו אותי, אבל להגיש על אותו שטח. מישהו מכיר אחרת? יש פה חבר'ה עם הרבה... יוסי? שלומי, הסברה אומרת שאין מניעה, אבל אם והיה והוא יכל לזכות בשתיים, הוא יזכה באחד. זה נכון, זה נכון, זה נכון. אבל לא, יש רשויות שנגיד, לא יודע, הוא אומר, אני קיבלתי לפני 1.5 שנה, אז אני רק רוצה להגיד לכם, בווייטינג ליסט, אני מכיר את הנתון, הגישו 80 רשויות לתנועות הנוער בשנת 2023, שזה היה הראשון, ונבנו, וזכו 40. כלומר, בקיצור, יש שם עוד waiting list ארוך,
אז א', תגישו, זה מצוין, וגם אותו דבר כאן, הנה אורטל חדד הצטרפה אלינו, איזה זכות שלומי, גדולה. מה קורה? אורטל הייתה בישיבות הראשונות שהתחלנו לרקום את המהלך. לילך, בבקשה. שאלה לגבי החידודים של השימושים, יכול להיות שענית ולא הייתי מספיק קשובה. זה חייב להיות הקצאה לתנועה מסוימת, או שיכולה להיות פעילות של יחידת הנוער, אבל לא של משרדים, כאילו פשוט אני כיחידת נוער, מפעילה שם כאילו פעילות של הנוער, כאילו מועדון נוער כזה, זה יכול להיות? אני רגע רוצה להראות לך את זה. התשובה היא, תראי, הכל קורה, ולדעתי בחוכמה, גם מאור היה איתנו, טל מכירה, זאת אומרת, הוא די עמום בעניין הזה. שימי לב, את רואה, זה הסעיף שמעניין אותך, אוקיי? כן. הבטחת שימוש בנכס, בסדר? אני קורא אותו ביחד איתך, אוקיי? כי תראי, הוא מאוד עמום בעניין הזה, בסדר? אנחנו מתחייבים כי הנכס יישאר בחזקתנו, יועבר, רגע, שנייה, איפה זה? רגע, אושרה לו, משרד החינוך, לא, זה לא החלק הזה, רגע, אני עולה רגע למעלה. זכויות בנכס, עתיקות. לא, זה אחרי העתיקות, זה בין העתיקות לבין הבטחת השימוש. יש לא, לך אבל- 7.3 זה ההקצאות, מה אתה מחפש? כן, רגע, איפה המקרה? תרד זה עוד לא קצת. הקצאות, הנכס יוקצה, לא, זה לא הנה. הנכס יוקצה. לא, יש פה איזשהו מקום שהוא אומר הבטחה, רגע, אני אמצא לך את זה, הבטחת השימוש בנכס לארגוני הנוער, הנה כאן, מדינת ישראל. רק שנייה אחת. אני תכף רגע אמצא את זה, בסדר? אני אוציא לך את זה כאן, כי אני חושב שזה נושא רגע חשוב שמפורט כאן. תנו לי עוד שנייה אחת בבקשה. אולי בנספח ג', סעיף 3, הרשות מתחייבת שהמבנה יוכל לשרת גם לפעילות ארגוני נוער, זה? כאילו זה ברור. כן, לא, אז רגע, זה חשוב, כי הם עשו את זה מאוד מאוד, את רואה שהם עשו את זה מאוד מאוד רחב, בסדר? שלומי, עוד פעם יש פס שחור. כן, אני רגע מוריד את זה על הפס השחור, לקבל מהרשות. אני אגיד לך מה אני מכיר רגע מהדיונים הפנימיים, בסדר? אני רגע אגיד את זה שם. בגדול הם מאוד מאוד היו נחושים בקרן עצמה, בסדר? לא להקצות את זה למשרדים. הם יטרפו על זה. כשהם שמעו משרדים, הם איבדו כיוון. לא, הכוונה היא לא למשרדים, אבל לפעילות שונה של יחידת הנוער, אבל שהיא לא של ארגון מסוים. אין מניעה. לא, זה אין מניעה, זה אנחנו יודעים שאין מניעה. אוקיי, לא, אמרתי לא למשרדים, משרד לא... לא, זה אין מניעה. אגב, זה ברור, שימי לב אפילו בפתיחה, לרבות ארגוני הנוער, בסדר? רשום שם בהתחלה, ושימו לב מה כן הם רושמים בהמשך. הם רושמים בהמשך, זה לא הסעיף שראינו, תכף אקרא אותו, אתם חייבים להבטיח שארגוני הנוער יוכלו להשתמש בו. כן, בסדר, אם יהיה לי אבל זה לא ארגון אומר. שייכנס, אז כן, אני מחויבת לתת לו, כאילו, אני לא עכשיו אגיש לעוד, הבנתי, סבבה, בסדר. כן. זאת אומרת, אני רואה פעילות שאת מפעילה שם את תוכנית המנהיגות שלך, בסדר? הפנימית, לצד ארגוני נוער, וואלה, אומר לך בכנות, כמועצת ארגוני הנוער, מברך על זה גם. אוקיי, ואני יכולה, עכשיו, שאלה אחרת לגבי אופי הבנייה, כאילו, זה חייב להיות בנייה ממש, או שאני יכולה, נגיד, מבנים יבילים וכאלה? כאילו, אבל לעשות את זה משהו, כאילו, מסודר, לא סתם מרכז קרוונים כזה, אלא משהו כאילו... אין אישור למבנים יבילים ומבנים... מסודר עם פיתוח וכאלה. אין אישור למבנים יבילים ומבנים ארעיים בדבר הזה. אני אחדד לך אבל את השאלה, אני אגיד לך איפה אנחנו נתקלנו בזה. נמצאת כאן לי כאן עוד או שהיא ירדה? היא ירדה, נכון? אבל לא משנה, לי מלווה אותנו פשוט בבינוי של כמה בתים בצפון, אבל נגיד בנייה מתועסת, כן? זה אירוע שמוכר היום לבנייה לכל דבר ועניין. יודע לקבל היתר מלא וכאלה. נכון. אבל יביל וכאלו לא באירוע. אוקיי. סתם אני זורק לך את זה, כי נגיד אנחנו עכשיו באיזשהו דיאלוג על אנגר כזה מעניין, כאילו בית שיהיה אנגר, אבל זה בנייה, אתה יודע, בנייה מה שנקרא מתועסת, או בנייה קלה, אבל זה מלא, קונסטרוקציה פשוט שהיא לא קונסטרוקציה בטון. כן, אוקיי, בסדר. כן, עוד שאלות? כן, אני רוצה לשאול שלום שתי שאלות. בקשר לפרוגרמה, צריך להעמיד עכשיו פרוגרמה חדשה שהמהנדס או האדריכל של המועצה מתכנן לפי החלקת אדמה שאנחנו מגישים, או שאפשר, אנחנו פשוט מצרפים את הנספח שראית לנו. בשלב הזה, מה הם אומרים, בסדר?
בשלב הזה הם אומרים, חברים, אני עוד לא, זאת אומרת, תקבלו את ההקצבה, בשלב הזה זו הפרוגרמה, אנחנו צריכים לדעת שיש לכם את השטח המתאים, ויש לכם איפה לבנות, כאילו את הדבר הזה. אחרי זה, תוכנית העמדה האדריכלית, עניינים, כל השלבים האלו, הם בשלבים הבאים. לפי זה ישוחרר לכם כספים או לא ישוחרר לכם כספים. אבל בשלב הראשון, שימי לב, צריך אבל הרבה דברים אחרים. תוכנית מדידה, תוכנית סביבה, כן, בסדר? כן. והשאלה השנייה לגבי הביטוחים. יש את המסמך שראש הרשות והגזברית אמורים לחתום על הביטוחים. אנחנו אמורים לצרף גם את הביטוחים האלה, או שהמסמך של החתימות זה מספיק? אני לא ראיתי שצריך לצרף את זה, אני ראיתי שרק ההתחייבות עובדת. מי דיבר? יוסי, נכון? כן, לדעתי זה רק התחייבות, אבל צריכה שיהיה לך את המסמכים למקרה של ביקורת. אבל בוא, אבל היועצת המשפטית שלך צריכה לחתום על זה, אז בוא נקרא אותך, לא תחתום אם זה לא קיים, אבל האם נצרף או לא נצרף? לא, נספח ג' בתוך ההתחייבות, סעיף 4 ביטוח, once כאילו, אתה יודעת, היא עוברת על המסמך הזה, שימו לב, בעצם יש פה חתימה של ראש רשות, מהנדס רשות, כולם צריכים להיות חתומים על זה, הם לא יחתמו לפני כן, בסדר? בסדר גמור. תודה. בבקשה, עוד שאלות? מדהים. אז אנחנו רוצים שני דברים רגע לשלוח אותם איתכם, בסדר? שלושה דברים. קודם כל אנחנו כאן, אנחנו מאוד מאוד גאים בקול קורא הזה, שהוא מבחינתנו מספר שיתוף פעולה במובן המהותי של ארגוני הנוער, מחלקות נוער, ואמיתית רגע תודות מאוד גדולות לכם, למזכירות, לאיגוד מנהלי מחלקות הנוער, אחים שותפים, ואנחנו בעזרת השם נביא עוד משאבים שנה הבאה. התחלה הכי חשובה בעיניי. 2, אנחנו כמועצה פה בכמה מופעים עבורכם. א', ייעוץ, אני, מירב, אורית, כל דבר שצריך לעזרתכם. יש לכם שאלות קידבק שאתם לא רוצים לשאול משרד, לא זה, אנחנו יודעים לדבר עם אורית, עם אורלי, עם קרן, עם גור, עם כל מי שצריך, יודעים לשאול אותם את השאלות. זה מופע אחד שאנחנו יכולים לסייע לכם בו. 2, אתם רוצים לדעת על ארגוני הנוער, איזה ארגוני הנוער פעילים אצלכם, איזה ארגוני הנוער לא פעילים אצלכם, מעולה. 3, זה המופע האולטימטיבי, אם זה מעניין אתכם להיכנס איתנו לשותפות, להקמת בית ארגוני הנוער. כלומר, שבקצה כלשהו, אנחנו יכולים להיכנס בקצה כגוף מפעיל של בית ארגוני נוער, אנחנו עושים את זה כרגע ב6 בתים בצפון, אז דברו עם אורית, בסדר? או עם מירב, צרו איתנו קשר, נסביר לכם מה המשמעות. אני אגיד לכם שאנחנו יודעים להביא לזה גם משאבים. המשמעות היא גם כספית בנושא של הקול קורא? אז אני אגיד רגע, בצפון כן, בצפון אנחנו באים עם הרבה כסף, בסדר? גייסנו, ברוך השם, כמעט 25 מיליון שקלים, אוקיי? לזה, לצפון, רק לצפון, אנחנו מתחילים קשר עם רשויות ומציעים להם את זה שמה, זה במסגרת מאוד מסוימת של שיקום הצפון. אני כן אגיד, יוסי, שיש מקומות שנוכל אולי להביא משאבים דרך, אתה יודע, קק"ל, כל מיני גורמים שאנחנו עובדים איתם, לא יודע להתחייב לזה, אבל אנחנו יודעים להגיד שאנחנו מסוגלים להיכנס איתכם להפעלה. אנחנו לא רוצים אגב את המבנה בשום אופן, אני לא רוצה להחזיק שום מבנה בשום מקום. אבל אם אתה אומר, מעניין אותי בית ארגוני הנוער, זה מודל חיה, ואני רוצה שמועצת ארגוני הנוער תעזור לי להפעיל את הדבר הזה, וואלה, יש שם מה לדבר, נגיד על השכר של ראש הבית, בוא נדבר. יש מצב שאנחנו נביא את זה. זהו. אנחנו מסיימים. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה. יש כאן את כל הפרטים. מה שאתם צריכים, אנחנו זמינים. אני משאיר גם את הטלפון שלי, אם מישהו רוצה וואטסאפ, בעיקר וואטסאפ או כאלו לטלפון, ומה שאני אתן סבבה, אבל אורית ומירב על זה ביום יום. אנחנו תמיד זמינים עבורכם. ותגישו. שלומי, תודה ענקית. באמת לא מובן מאליו הקשר והשיתוף, ובאמת גם ההסבר,